שלום, שמי דוד מטרי תיקו. היום אני אלמד אתכם איך להקים רשת מחשבים פשוטה בעזרת ציוד של סיסקו. היום אנחנו נלמד על התוכנה סיסקו Packet Tracer. התוכנה משמשת לסטודנטים שלומדים לתואר CCNA של סיסקו לצורך תרגול וחזרה לחומר. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים בשביל להקים רשת מחשבים פשוטה? איזה ציוד אנחנו צריכים? דבר ראשון אנחנו צריכים זה עמדות מחשב, קליינטים, יש לנו פה End Devices, תחנות קצה, אנחנו נלחץ, אנחנו רואים שיש לנו פה PC, לפטופ, סרבר, מדפסת, IPv4, אנחנו צריכים שתי מחשבים. אנחנו נגרור שתי מחשבים, אנחנו נוכל לשנות את השם שלהם, זה נעשה בשלב קצת יותר מאוחר. אוקיי, אז יש לנו שתי מחשבים. מה אנחנו עכשיו צריכים בשביל לחבר ביניהם? כמובן, מי שלמד רשתות יודע שאנחנו יכולים עם כבל מצלב לחבר בין שני המחשבים, ניתן לנו רשת, אבל אנחנו לא נעשה את זה. אנחנו עושים להם hub, אנחנו נבחר בהאבים, עושים hub PT. אוקיי, אז עכשיו מה השלב הבא שאנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לחבר בין המחשבים להאב. אנחנו נלחץ על קונקשנס, פה יש לנו כבלים, יש לנו פה כבל אוטומטי שהוא בעצם בוחר לנו באופן אוטומטי איזה כבל אנחנו אמורים לחבר בין אובייקט א' לאובייקט ב'. יש לנו פה כבל קונסול, כבל ישר, כבל מצלף, פייבר, כבל קוסיאלי, כבל טלפון וכבל סריאלי. אוקיי? אז אנחנו נבחר לצורך הדרכה ראשונית בכבל האוטומטי. הוא בעצם באופן אוטומטי ידע לאן להתחבר, לאיזה כרטיס רשת, ויחבר באופן אוטומטי לפורט פנוי בהאב. כמו שאתם רואים, הוא בחר כבל ישר. בואו נראה מה קורה כשאנחנו לא בוחרים בכבל אוטומטי, אנחנו בוחרים בכבל הישר. אנחנו קצת קליקים על המחשב, בוחרים, יש לנו יש לנו סריאלי ויש לנו פאסט אינטרנט. אנחנו נבחר בפאסט אינטרנט, חיבור כרטיס רשת, אנחנו נחבר אותו למחבר פנוי בהאב, אנחנו נבחר אחד, שני כרגע. כמו שאתם רואים, יש לנו לינק בכרטיס רשת, לינק ירוק שזה תקין. עכשיו, מה שרצינו לעשות זה לבדוק פינג בין שתי המחשבים, אבל לפני זה אנחנו נרצה להגדיר להם IP. אנחנו נלחץ על קליינט 0, מחשב 0. כמו שאתם רואים, יש לנו לשונית פיזיקה. כמו שזה נשמע, זה הגדרות פיזיות. אנחנו בלשונית זו נוכל להוסיף כרטיסי רשת, להוריד כרטיסי רשת, להוסיף לו כרטיסים סריאליים. ממש כמו במציאות, אנחנו אפילו יכולים לחבות את העמדה שלנו ולהפעיל אותה בצד, יש לנו מודולס. פה אנחנו יכולים לראות בעצם מה אנחנו יכולים להוסיף, לשדרג אותו מחשב. אנחנו יכולים גם לראות בצד מידע על אותו רכיב שאנחנו רוצים להוסיף. אנחנו יכולים לבחור תמונה שיש לנו במחשב, תמונה אחרת, לא מה התמונות שיש לנו פה בחבילה של Packet Tracer. אנחנו יכולים לעשות זום אין, לראות יותר מקרוב, יותר נוח, נורמל. אוקיי, לשונית קונפיג. בלשונית הזאת אנחנו נלך לאינטרפייס, פאסט אינטרנט. כמו שאתם רואים, יש לנו פה מלא הגדרות אפשרויות. יש לנו פורט סטטוס, ופורט סטטוס אומר האם היציאה שלנו פעילה, היא מסומנת כמו בינור, בנדווידט, אנחנו נשאר 100 Mbps, הדופלקס, הוא בוחר אותו באופן אוטומטי, יש לנו פה MAC אדרס, כתובת פיזית של כרטיס רשת שלנו, אנחנו יכולים לשנות אותה, אבל כמו שאנחנו יודעים, במציאות אי אפשר באמת לשנות אותה, לא שאני יודע על זה. ויש לנו פה IP Configuration, אנחנו יכולים לתת לו שמשוך DHCP או Static. יש לנו IPv4, יש לנו IPv6. אני היום אבחר, אוקיי, אז בלשוני דסקטופ, כמו שאתם רואים, יש לנו פה ממשק גרפי, ממשק שאנחנו רגילים לראות בדרך כלל במערכת הפעלה של Windows. אנחנו נבחר ב-IP Configuration, ואותו דבר כמו שראינו בקונפיג, יש לנו פה אפשרות לתת לו IP ידני, אבל נמשך ב-DHCP. בגלל שאין לנו השערה DHCP, אנחנו ניתן לו IP סטטיק, IP ידני, אז אני לא צורך הנחה, אנחנו ניתן לו IP 268.1.100 סאבנט מאסק באופן אוטומטי קלאסי דיפנט גייטווי, אנחנו לא נצטרך בשלב זה, אנחנו נצא ואותו דבר נעשה ב-PC2, אנחנו נשולי דסטופ וניתן לו IP101, אותו דבר, אוקיי? אז שני המחשבים אנחנו נתנו להם IP. עכשיו, איך אנחנו נדע שיש ביניהם פינג, אוט? ישנם שתי דרכים בשביל לבדוק את זה. יש לנו את האפשרות הרגילה פינג דרך קומנד פרומפט, שאני עכשיו אראה לכם איך עושים את זה. יש לנו בתוכנה Cisco Packet Tracer כלי שנקרא Simulation Mode. בואו נתחיל שלב. שלב ראשון הוא עושה פינג רגיל בין שני המחשבים, אנחנו רואים כבר שאנחנו לא חסרים את ההחברה למחשב, אנחנו יכולים לראות איזה IP הוא קיבל, איזה פורט הוא מחובר, מה המק אדרס שלו, אם יש לו DNS סרבר, גיטווי, הוא מוצאת, נלחץ על המחשב עכשיו, אנחנו נלך לקומנד, כמו שאתם רואים, ממש כמו במערכת הפעלה רגילה, CMD שאנחנו מכירים, אנחנו ניתן פינג. אנחנו קודם כל נכתוב IP config, שנראה שכל ההגדרות נכונות. אנחנו ניתן פינג למחשב השני 101, ואנחנו מקבלים 4 רפליים שזה תקין לחלוטין, זאת אומרת ששתי המחשבים מדברים אחד עם השני. אנחנו נצא מהמחשב, שתי המחשבים בעצם חוברים עכשיו לה ונמצאים בתא רשת. עכשיו אנחנו נלמד איך אנחנו עושים את זה בכלי מובנה של התוכנה סיסקו פאקט טרייסר שקוראים לה סימוליישן. אנחנו נבחר בסימוליישן ואנחנו נבחר באידיט פילטרס. יש לנו פה מלא פרוטוקולים, אנחנו בבריס אנחנו לא נתמקד בהם, אנחנו נלחץ על שול נון, אנחנו נסמן את ICMP. ICMP זה פרוטוקול אינטרנט קונטרול מסאג' פרוטוקול. זה פרוטוקול אינטרנט, סליחה, זה פרוטוקול ששולח הודעות ממחשב א' למחשב ב' בשביל לבדוק אם יש לנו אות. אנחנו נלחץ על פרוטוקול ICMP, כעת אנחנו נוכל להעלים אנחנו נלחץ בצד ימין על המעטפה בפלוס, אנחנו נלחץ על קליינט 0 וקליינט 1, וכעת אנחנו נבדוק בסימוליישן יש לנו פינג, אנחנו נבחר באוטו של פליי, כמו שאתם רואים האוטו עובר להאב, ההאב מקבל אותו והוא שולח אותו לקליינט אחד, קליינט אחד קורא אותו והוא מאשר את האות, לאחר מכן הוא חוזר חזרה להאב, ההאב שוב קורא אותו והוא שולח חזרה לקליינט שממנו הוא נשלח, ועכשיו אתם תראו שהאות אושר ואתם תוכלו לראות בצד ימין למטה successful, זאת אומרת שיש לנו פינג בין שתי המחשבים, אז זה תקין לחלוטין. אוקיי, אז זה הכל במדריך הראשון שלנו בתוכנה Cisco Packet Tracer. תודה שצפיתם בבלוג שלי, אני הייתי דוד מאתר IT Core.